היינו בגן יבנה, בשכונה חדשה. עשינו פה פרויקט עכשיו בפנטהאוז. פרויקט מורכב יחסית, מאוד מיוחד, מאוד יוניקי. הייתה דרישה מאוד ספציפית של הלקוח, יש לו מרפסת מאוד גדולה שהיא פתוחה, לחלק אותה ל3 חללים. חלל אחד שיישאר פתוח כמרפסת פתוחה, ועוד חלל אחד שיהיה מחולק ל2, בעצם שזה איזה מעין פטיו מרכזי, ששם יהיה איזושהי פינת אוכל לאירוח של אורחים, ועוד חלל שהוא ייסגר בפני עצמו לטובת מטבחון, גריל, שלא יפריע למי שיושב בחלל המרכזי בעצם ליהנות גם מהשטח המקורה. כמובן, היה פה מהשלב הראשון תכנון, ירידה לפרטים, הבנת צורכי הלקוח, גם במעמד המדידות, היה שם איזשהו תכנון מורכב ברמת הקונסטרוקציה. חיזוק של הפרגולה הקיימת על ידי קונסטרוקציה מחוזקת, חלוקה לחללים, סוגי ידיות. יש לנו פתרונות של ידיות שנקראת סטודיו רונדוקול, שאפשר לפתוח משני הצדדים בחלק מהחללים. בחלק מהמערכות שמנו את המערכת טופ שלנו בעצם, ידית שטוחה רק מכיוון אחד. כמו בכל פרויקט של נוף זכוכית, היה מעורב פה בקרה משולשת, גם של ראש הצוות, גם של המהנדס טיפול שלנו, דניס, גם של המהנדס קונסטרוקטור. היה מלוא תשומת הלב לפרטים ברמה שדניס ליווה את זה משלב המדידות עד לשלב הביצוע בשטח. תוצאה סופית, מעבר לבטיחותית, שזה הכי חשוב, פשוט מושלמת. ברגע שהכל סגור, פשוט רואים איזשהו פטיו עם מטבחון. אתה יכול להיות רק בפטיו, אתה יכול להיות בתוך המטבחון, אתה יכול להיות בחלל הפתוח, מושלם. כמו כל לקוח, היה את הסיור מוחות בהתחלה, וחיפשנו חברה שמתמחה בסגירת מרפסות. החלטנו בסופו של דבר ללכת עם נוף זכוכית, ומההתחלה ועד עכשיו שהם כבר בנו לנו את כל המערכת הזאת, באמת שאין מילים, רק להודות להם על העבודה הזאת. הם היו כאילו באמת הכי קשובים שיש והכי מקצועיים שיש, נתנו עבודה מ8 בבוקר עד שעה 5, וגם ביום האחרון אתמול הם היו פה עד 7:30, 8 בערב, ירדו לפרטי פרטים עד שהם לא סיימו ולא ניקו את כל הזכוכית והחלונות, הם לא יצאו מפה, ומבחינתנו כאילו זה מושלם.